איך להציג את פרופיל המשתמש בשורת הפקודה? לוחצים על התחל ומקלידים את הפקודה CMD ולוחצים על Enter. כעת אנו נמצאים בשורת הפקודה. מקלידים את הפקודה DIR ולוחצים על Enter כדי להציג את פרופיל המשתמש שלנו. וכעת אנו רואים המון טקסט באנגלית. בואו נעבור עליו טיפה. הנה שולחן העבודה, המסמכים שלנו, הורדות, מועדפים, ולמטה אנו רואים את ספריית התמונות והוידאו. כעת נקליד את הפקודה CLS כדי לנקות את המסך, ונלחץ Enter. ועכשיו נקליד Exit כדי לצאת משורת הפקודה. זהו להפעם. הסרטון הזה היה טעימה קטנה מתוך קורס טכנאי מחשבים מוקלט שאני עובד עליו בימים אלו, שנמצא בפלייליסט שנקרא קורס טכנאי מחשבים. אני מזמין אתכם להצטרף כחברי מועדון ולהמשיך לצפות בתכני פרימיום ובקורסים נוספים שאני עושה. נתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.